פרוטוקול כמו שצריך, שנדע מה היה בישיבות, לא רק היה. כן, חושבים שיש כתוב, אבל מה הדיון? למה אנחנו בעד ונגד? לטובת הציבור כמובן. מה זה הרב? פרוטוקול, כמו ברוב הישיבות בארץ, הם עושים כמה שיותר שהציבור ידע מה היה בישיבות. ופה עושים את המקסימום שהחוק מאפשר כדי לפגוע בדמוקרטיה. הדבר הכי גרוע שמשתמשים בדמוקרטיה עד הקצה, קצה, כדי לפגוע בדמוקרטיה. היום כל רשות עושה שידורים חיים של ישיבות מועצה ודיונים והכל, ופה כמה שפחות זה יותר טוב. חבל. אמרתי גם לכם, אם אתם מעלים דברים, עוד שידעו שאתם מעלים דברים, עושים משהו, ולא הכל רק בתיאוריות, עשיתי, דברים שעשיתי והכל. חבל שלא עושים כלום. זה כל חוקי אולי, אבל זה מצליח. מי בעד לאשר את הפרוטוקול? מי נגד? פרוטוקול אושר. רגע. יש לנו שאילתות לסדר יום שהוצגו היום. הוצגו שלא על פי התקנות, צריכים להיות 48 שעות לפני הישיבה, לפיכך הם יצאו לישיבה הבאה. נדון בהם ונתייחס אליהם בישיבה הבאה. אבל היה חג. היה שבוע שבוע וחג. לצערי לא הספקתי לעיין בהם. והם ידברו לישיבה הבאה, כי לפי התקנה צריך לעשות 48 שעות קודם. היה חג בסוף שבוע. יחד עם זאת, יש שאילתה אחת שהיא בנושא בטיחות, והיא נבדקה ונמצאה מוצדקת בנושא הספרייה, והיא נבדקה אחת נקרא. כן. אני עברתי עכשיו וזה עוד לא מתוקן. זה בדרכי לכאן. את רוצה לקרוא? כן. בשביל הגישה הפנימי לספרייה מצד שמאל קיימת תצוגה של כלים חקלאיים וכוללת מפרשות וטרקטור. צד ימין של התצוגה מגודרת בגדר גבוהה, בצד שני של השביל מגודר בגדר נמוכה, מתמודדת, אשר ילדים עוברים בקלות ומגיעים לתצוגה. הסיבה שהילדים מטפסים מעבר לגדר היא כדי להגיע לטרקטור ומעלה הטרקטור לילדים, אשר הם נהנים לשחק עליו. במקום אין שלט אזהרה האוסר על הילדים לעבור לשחק בקניון החקלאיים. בנוסף לטרקטור קיימות מפרושות אשר מהוות סכנה לילדים. לפני זמן מה אפילו ילד אחד נפל כמשרד. דרשה אחת נפלה על צידה ומאחורינו לא היו נפגעים. שאלתי, מדוע אין גדר כפי שיש בצד ימין של השביל? מדוע אין שילוט בולט לאפשר למעבר? וכיצד דואגים בביטחון המיידי של עוברים ולעבור? ומיותר לציין כי יש צורך מיידי בהתקנת גדר רוב המקרים ושילוט בתים או לא תלופים על הפסקת המתקן. התשובה לנושא נבדק ונמצא כי מחייב טיפול. מדובר במעקה ישן, עוד מתקופת היות המקור יותר מוכר, ולאור הממצאים בזמן מעקה שהותקן תוך כחודש. יש גם גבייה שהמדעים אמרו לכם שהיא לא תקינה כבר כמה חודשים. אפשר... בגלל שזה לא טופל כאילו. זה 106. עשו כבר הגיע לטיפול ולא עדיין לא טופל. שנכנס למועצה. יש שאתה תטפל בזה תוך רגע. כבר כמה חודשים ויש 20 מטר משם ברזייה לכלבים שכן נופל. איפה אני חושב שיש תקנה? מה שיהיה טופל, אני יודע. אני חושב שיש תקנה. זאת המטרה מה שנקרא. גם הנושא הזה שהוא נכון וצודק. נכון, גם אני ראיתי את זה נכון. אנחנו לא מתעסקים בזה. אפשר לשאול עוד שאלה בעניין הזה? מותר לה, אבל תמיד עוד שאלה. אני הסתובבתי שם עכשיו וראיתי שילדים ממש נהנים לשחק. אז חשבתי שאולי במקום תצוגה יהיה להם שם איזה משחק משחקים. זה ממש... שאחד לגני השעשועים החדשים יהיה בנושא חקלאי, יהיה פרויקט שקד, וזית, וטרקטורים. אבל כאילו אנחנו כבר מדברים לא, אני מסתם פה, סידור שלי. וגם בתוך הספרייה יש כזה שטח, אבל כאילו ממש, הקטע הזה אני רואה שכל הזמן המון ילדים שבזמן ההמתנה או בזמן שלכים שלהם או ההורים שלהם מחליפים ספרים, משחקים שם, אולי כבר אפשר לשנות את זה. לא יטופל כרגע, יש לנו משימות אחרות, אולי נביא לזמן. כרגע אנחנו מטפלים בגן צפוני, אחרי זה יש לנו גן אילנה, יש לנו ברכה, נגיע גם לזה במחר. שוב פרוטוקול שלנו,
אישור דף תב"רים כמפורט בהצעת החלטה 2615 מצורף לזה. הנהלה דנה החליטה לאשר ולפרסם אינפורמציה. מישהו רוצה לומר משהו? לגבי התב"רים? כן, שעוד פעם, בפעם המאה, לפרט, להציג, שלא נחזור על הטעות של הבריכת שחייה עם הגג, שאף אחד לא מרוצה ממנה. אתה צריך להשקיע הרבה אנרגיה, לשכנע אנשים לעשות מנוי. אז אולי בתוכניות העתידיות שעוד לא קרו, אגב, אף אחד לא רשת דעה בכוונה. מה הקשר לתיקון? קשר, כי יש פה תב"רים שמאושרים פה סכומים אסטרונומיים, מוצגים פה סכומים אסטרונומיים, וחברי המועצה... זה דף תב"רים שעושה סדר, רק אומר לך בכל עבודה... שנשלח כלכלי כספי תקציב. לא, אתה לא מאשר פה פתיחת תב"ר. זה דף שבא להגיד לך איפה נמצא כל תב"ר ותב"ר אחרי שהוא שם. כשמבקשים לך לאשר תב"רים, אתה תוכל להתייחס ולהתנגד. זה לא המטרה, תחכה סבלנות, ובעיתוי המתאים לתקוף בדיוק את מה שאמרת. כרגע זה אישור שתדע איפה אתה עומד בכל דבר. הצבעה, מי בעד לאשר? מי נגד? אישור העברת שטח בתחום שיפוט גליל תחתון לכפר תבור תחתונה של הצעת החלטה. אנחנו מנסים לפתח קהילת חינוך עתידית לכפר תבור. להערכתנו בעוד כ10 שנים תצטרך המושבה כפר תבור קהילת חינוך. פנינו לגליל תחתון שנאותו להעביר לנו 103 דונם בצפון שכונת בנימין. גם משרד החינוך הכיר בפרוגרמה ואישר אותה, וגם המועצה של גליל תחתון הולכת לאשר את זה. יש כמה שלבים לזה, אחד זה תכנון, 2 העברת תחום שיפוט, ואחרי זה העברת מרחב תכנון, הוועדה לתכנון שלה. 3 הנושאים האלה מטופלים. כרגע אנחנו מדברים על העברת תחום השיפוט. זאת דוגמה לשאילתה שראיתי שהסדר יום או שאילתה נדון בזה פעם הבאה על דברים שהם לא עלומים שאנחנו עושים בתב"ר תכנון. תב"ר התכנון נועד בדיוק לקיים טבעות, לקדם תכנונים, לקדם מבני ציבור שבעתיד רוצים לבנות, ולכן גם את הנושא הזה ואת התכנון הזה ואת ההוצאות של תחום שיפוט אנחנו מממנים מהדבר שנקרא תכנון ומדידות. וכאשר מאשרים דבר כזה של העברת שטח בתחום שיפוט או קריאת חינוך, צריך להבין ויש לזה גם הוצאה, וההוצאה הולכת כמובן מתב"ר החינוך. יש מספר דברים שאנחנו, תב"ר התכנון והמדידות, יש דברים שאנחנו עושים לדורות הבאים, וכל החוכמה היא בתכנון. אנחנו מתכננים בית עלמין, תוספת, שקיבלנו עליו עכשיו אישור. לא צריך למהר, יש מקום לכולם גם עכשיו, זה הנוכחי, אבל הגדול, יצטרכו אותו, להערכתי, בעוד 10-20 שנה. אז נכון, להתחיל היום את התכנון, לאשר אותו, לריב עם המנהל בזמן, לא בלחץ, ולקבל. לכן מועצה צריכה גם לעשות תכנון כשהיא חושבת קדימה, כמו הצומת שאישרו לנו אותו לאחרונה לכיוון מחוזי. מתי יבצעו אותו? אלוהים גדול. אבל שלא עשו את זה בקרמים, גם עוד פתרון של השכונה. אנחנו בקרמים, אם היית מסתכל בתוכנית, יש שני פתרונות מאושרים. עכשיו היא קיימת, כבר עובדת. לא עובדת, כי יש בתוכנית החלטה שלא תבוצע הצומת עד שלא יעבור הכביש. אין פתרון, היה פתרון. למה? היה פתרון שלא שמרו עליו, היה שם את הכפר של האתיופים, והיה שם כניסה רשמית. יותר קל לשמור. גם זה אתה יודע. אני זוכר שהיה, מה אתה יודע? אז אני מודיע לך, הכניסה של האתיופים הייתה לפי ול"ל, והיא בוטלה עם ביטול לוול"ל אוטומטי. לא קשור לכפר תבור, השטח לא היה בשיפוט כפר תבור. אבל זה הזדמנות בשבילך להכניס לראש, ולהטעות פה את כל הציבור, ולכן שאנחנו ויתרנו על הכניסה. מי הקשר? מה זה משנה? לשמור על דבר קיים יותר קל מאשר... יש לך מה להגיד לגבי... חבל על הוויכוח, נו. יש לך מה, מישהו רוצה לומר משהו על התוכנית של קריית חינוך? כן, אני רוצה להבין, כשאני מצביעה עכשיו על הנושא של ברור שאני אשמח שתחום השיפוט של המועצה ידע, אני רוצה לדעת שבזמן התכנון, נגיד, יהיה דברים שיהיו יותר ברורים. יש פרוגרמה שאושרה על ידי משרד החינוך, אמרתי לפני דקה. מי שקובע את הפרוגרמה הזאת זה הנחיות, ובהנחיות את חייבת להתלבש, ושולחים את זה למשרד החינוך, ומשרד החינוך אישר את הפרוגרמה התכנונית. לא אני קובע את הפרוגרמה, יש צרכים, כתוב כמה לתיכון, כמה לחטיבה, כמה לבית יסודי, יש פה... כן, אבל הכוונה שלה זה שיהיה גם לא רק בטון. הייתי ביסודי פעם שנה בחיים אני לא אבנה את זה. אני לא אבנה את זה. מקווה שהתוכנית תהיה אני לא אבנה את זה. יותר שיתוף. אני לא עושה רק בטון, פה זה טבע.
נכון שאתה מבין גדול, אז זה טאבה, וטאבה עוד לא בונים. בונים ועוד זה, ייגשו לתכנון בעוד 10 שנים. מי שיהיה ראש המועצה, יבנה את זה מבברנות, בלי בטון. יש אז פיתוח שלא צריך בטון. לא, אבל זה יהיה באווירה כפרית, לא נכון, באווירה של עיר אז אולי אתה תהיה ראש המועצה ותוביל לזה, זה יפה. למה לא? למה לא? לא יודע, אמרתי אנחנו לא יודע. מכינים לך את השטח. אמרתי לא יודע, לא אמרתי לא. למה לא? לא יודע. ואז אתה תבנה את זה לא בבטונים וכפרי, ותגיד שעושים יש לו הרתעה. הכל מותר. לא, אבל זה לא טעות, זה הגישה שלך, זה לא טעות, זה בסדר. אני שמח. זה בסדר גמור, זה לא טעות. טוב. אני חושב אחרת, זה לא טעות. מותר לך גם. שמעתי, לא טעית, אני חושב אחרת. אני חושב שאתה אבל לא נגד להכין שטח. אני בעד, אני מצביע בעד. מי בעד? תודה. בהמשך להעברת תחום השיפוט, האישור לקידום ואישור תוכנית קריית החינוך, צורפו לכם התסריטים שהם בנויים, אי אפשר הרבה מה לראות בהם, אבל מי שרוצה לראות את התוכנית הגדולה, אפשר לבוא למועצה ולראות אותם. פה אצל מהנדס המועצה המותי. עוד פעם אני מדגיש, אנחנו כמעט ולא אדונים לעצמנו בתכנון. מי שקובע, וגם על פי זה נקבע גודל השטח, כי היינו צריכים להתרחק גם מיד קרן קיימת, וכיוצא בזה, והפרוגרמה הועברה למחלקת הפרוגרמות. הפרוגרמה הועברה על פי ההנחיות של מחלקת הפרוגרמות, הועברה למחלקת הפרוגרמות של משרד החינוך, זכתה לאישור, כי בלי זה הוועדה המחוזית גם לא דנה. כלומר, מה שתראו בתוכנית זה רק כתמים, זה עוד לא תוכנית לבנות, ולא יסודות, ולא שום דבר. בתוך הכתמים האלה ניתן למקם, ככה, אחרי זה אין שהאדריכל ימצא. אבל זו התוכנית שמייעדת את השטח, קודם עסקנו בהעברת תחום שיפוט, עכשיו אנחנו עושים מה שנקרא טאבה לבניית עיר. בתוך הטאבה יש גמישות תכנונית אחר כך. מי שיגש לבנייה בעוד 10 שנים, יכול גם להחליף בין החטיבה לתיכון, הוא רק יצטרך לשכנע את משרד החינוך. אבל המקום הוא מקום יפה, מי שמכיר אותו. אוויר טוב. בירידה, כן. מקום נפלא. תעשו שם טיילת עד אז. דרך אגב, מקום נפלא. אוויר יש גם לא, גם כל אוויר. השכונה כל האזור. אבל מתקרב לכדור. מי עוד? מישהו רוצה לומר משהו? עשו גשר לכדור. כן? ככה באים רגע, נכון. דרך אגב, אנחנו מתכננים מעברים תת-קרקעיים, אז יכול להיות שאם ישרו אותם, זה גם יותר פתרון. דיברנו על זה. העלונים והרימונים. לא, בכדור ישר. אפשר גם. טוב, הצבעה, מי בעד לאשר ולקדם את התוכנית הזאת של הטאבה? לא. דיברת על העברה של הקרקע. כרגע אנחנו בטאבה. קידום של הטאבה. מי בעד? קידום עד השלב של הטאבה, יאללה. אחרי זה כבר צריך לראות. אין לה מספר לתוכנית? כמה בערך, יוסי, בערך הערכה 5-6 שנים או יותר? יותר. קודם כל הטאבה ייקח לה לפחות 3-4 שנים עד 3-4 שרי פנים בטוח. שהיא תאושר. זו טאבה שמצריכה גם העברת שיפוט ולתכנון ולגם בדרך. ולכן כדאי להתחיל עכשיו, שאם תגיעי למסקנה בעוד 10 שנים שצריכה לבנות חטיבה ולא תהיה לך שטח, ואז לא יהיה מוטי דותן, יהיה מישהו אחר שילחם כמו גולפינקל עם בג"ץ. זה לא יהיה. ניצן פלג יהיה בסדר. מי עוד זה ניצן פלג יהיה בסדר? ניצן פלג יהיה בסדר, הוא שכן טוב. נמצאנו במשפחה שכן טוב. קודם כל מושון. נראה לי שכולם פה יסכימו שלא נזכה אם זה יהיה הוא, נכון? קודם זה שוני, אחרי זה מושון יקבל תפקיד לא מספיק. מושון זה, מושון דילג על זה. טוב, אישור לקידום תוכנית להסבת שטח מיעוט בית חולים שיקומי למגורים. אריה לרום בזמנו תכננו יחד עם המועצה בית חולים שיקומי. לצערנו בית החולים השיקומי נפל מכל מיני סיבות, ואני חושש מהאלטרנטיבה שיש לו לבנות שמה בית חולים סיעודי או מוסד סיעודי. ולקח לי המון זמן לשכנע אותו לרדת מהנושא הזה, שכן אם בעבר היינו מוכנים לסבול את הבניין הזה לבית חולים שיקומי שיש בו המון יתרונות והמון עבודה, בטח לא כדאי לסבול את הבניין הזה כאשר הוא מיועד למקום שיכול להתפתח לתופעות לא נכונות, כאשר אין לו תרומה ממשית כמעט ליישוב. לא בעובדים, לעומת בית חולים שיקומי שסביר
המחיר היה שתושבי כפר תבור יעבדו שם בבית חולים כזה שהוא סיעודי, לדעתי כל כוח אדם לא ישב, וגם זה בית חולים שלא משלם ארנונה, שחבל. שכנעתי אותו לרדת מהנושא ולהסב את המגרשים למגרשי בנייה. הוא התלבט המון זמן ובסוף הסכים. הוועדה המקומית התלהבה גם ותמכה בעניין, וכרגע זה בדרך למחוזית. זה לא פשוט, זה צריך להגיע גם למועצה הארצית לתכנון, שכן צריך לשנות את התמ"מ, את התוכנית מותר מחוזית. אבל מתחילים, ויכול להיות שנגיע לזה. אבל אני רואה בזה יתרון, ולכן החלטתי להביא את זה לתמיכת המועצה גם. האם מישהו רוצה להוסיף משהו? כמה נשאר? היה בזמנו 100. בוטל, הוא לא הצליח לשווק את זה, לא רצה להתפשט עם אף אחד. ויש כוונה להעביר את זה לשינוי ייעוד ומגורים. טוב, הצבעה, מי בעד לתמוך? מי נגד? מי נמנע? 2 נגד. הצגת דוח רבעוני 1/2015 מועבר אליכם. זה לא עומד להצבעה, תעיינו בו. אותו דבר, הצגת דוחות כספיים של עמותת מרכז קהילתי כפר תבור מועברים לידיעתכם. אני רוצה לעזוב רגע את 8 ולעבור ל9 ולחזור ל8. אישור פתיחת מסגרת תבר חדשה לשיפוצים והצטיידות במסגרת מוסדות ציבור. זה דבר שאנחנו עושים בו שיפוצים שוטפים במוסדות ציבור. הדבר הקודם ותיק ואנחנו רוצים לפתוח חדש. כך זה גם הנוהלים, כבר הם יכולים לסגור ולחזור לעבור לחדשים. מסגרת על כמה? למה? היה בציבור. מה, שום הסכום של אולי בהצעת ההחלטה. חצי מיליון משהו. אז בהצעת ההחלטה זה. בשלב זה על סכום של 500,000. בסדר, אוקיי. טוב, מישהו רוצה לומר משהו? מי בעד לאשר? באיזה מוסדות ציבור? כל מוסדות הציבור ששייכים למועצה המקומית. מי בעד לאשר את ההצעה? מי נגד? מי נמנע? אני חוזר ל8. אישור דוח מבקר המועצה לשנת 2014 היה צריך להיות נידון בוועדת הביקורת של המועצה. ועדת הביקורת של המועצה לצערי לא מתכנסת. צריכה להתכנס לטעמי. אני מבקש שהיא תתכנס. נקבעה כוועדה עם 2 חברים. היועץ המשפטי קבע שחבר הנהלה בעקבות שאלת קיטבק לטעמי שנשאלה. זה החוק, מה זה קיטבק בשאלה הזאת? השאלה, היועץ המשפטי קבע. הוא לא קבע את זה, אגב, גם זה לא נכון. גם ביועץ המשפטי קבע שזה לא נכון וזה לא חוקי. היועץ המשפטי לא נכון. לא נכון. בסיבות הקיימות. לא, הוא לא אמר את זה. להתכנס, הוא לא אמר את זה. תקרא את הפרשנות שלו, הוא לא אמר את זה. אני קראתי 20 פעם, הוא לא אמר את זה. למה אתה לא תוקף את זה? אני שאלתי את זה, אנחנו מתכנסים עכשיו, למרות שאנחנו מתכנסים, אנחנו מתכנסים בניגוד לחוק, אני חושב. אתם לא מתכנסים בניגוד לחוק, היועץ המשפטי. ההרכב הוא בניגוד לחוק. גם מגיע לנו חבר שלישי. לא מגיע לך הרכב, נתנו לך חבר. את עשית מניפולציה שהוא התפטר, הוא לא התפטר. שום מניפולציה, אנחנו שאלנו שאלה. הכל דבר שלא ברור לי, א' איפה החברים פה, הבטיחו שהיום תהיה הצעה לסדר בנושא חינוך. הבטיחו, ויש את זה בפייסבוק, אני הכנתי הצעה, אמרתי תן את הכבוד ונשאיר את זה להם, וויתרתי על ההצעה שלי. לא יכול להיות שאנחנו יושבים פה עכשיו פעם בחודש 10 דקות, החינוך, כולם פה, כל הכפר מדבר על חינוך כל יום מבוקר עד ערב. למה? כי אנחנו למועצה של הכפר, יושבים פה כל הזמן, לא היה פה דיון על חינוך, 1.5 שנה, דיון על חינוך לא היה. מה קרה בקשר? גם איתך לא יהיה בהנהלה. חבל, כי זה לא תפקידים בתחום, חבל. זה קשור, כי אנחנו המועצה בסוף. אבל אנחנו הפורום שמנהל את הכפר הזה, מה זה קשור בכלל? תן לגמור עם זה. אין לגמור, זה גם אתם שנייה ברוכים. אתם שנייה ברוכים. זה יראה באמת חיינו משהו, בגלל זה אמרתי תן את הכבוד ולא הגשתי רשמי. את רוצה לראות? הנה. זה מוכן פה. איפה היה? דחוף, כי לא מתאים להם.
הישיבה, תגמור את זה. תתעלמו, זה מה זה, אני רוצה להגיד לך שהנהלה קבעה ישיבה בנושא חינוך, והיא תדון בה בקרוב, יש ישיבה. הפרוטוקול יוצג לכולם כמו תמיד. מה היה דיון, הצבענו, דיברנו. אין פרוטוקולים. פה יש פרוטוקול, אפשר זה להיות לא פרוטוקול. נמנע. גם בהנהלה. אני רוצה להתייחס לוועדת ביקורת. זה לא, כרגע זה לא הדיון. זה לא דיון, אבל אתה אומר, למה לא מכנסים? אני אומר, אני מותר לי להגיד בדברים שלי שאני מצטער. אני יושבת ראש ועדת ביקורת, אני רוצה להגיב על זה. ועדת ביקורת, ביקשנו חבר שלישי. החוק אומר שיכול להיות לנו חבר בהנהלה בתנאי שלא יהיה יו"ר ועדת מכרזים ויו"ר ועדת כספים. במקרה הזה יש חבר כזה, ואנחנו מבקשים שההנהלה... אנחנו ענינו לכם שלא, ותמנה שניים, כי היועץ המשפטי אמר ככה. היועץ המשפטי אומר לך הצעות של נוח וחליפיות. תראי, אם עוד פעם את תגידי שהיועץ המשפטי עושה, אני אפנה אליו בתלונה, שאת מאשימה אותו בהאשמה זולה ולא מכובדת. לא יכול להיות, זו פעם שנייה שאת אומרת את זה, שהיועץ המשפטי, גם בהקשר של הבת שלך, את פלט לי, בקשר שביקשת תמיכה על העבודה של הבת שלך, הוא לא אישר, את אמרת לי שהוא נותן... לא שהוא לא אישר, אתה לא מדייק. את אמרת לי שהוא נותן חוות דעת בהתאם למה שאני רוצה. לא, אז אני... כאן פה את אמרת, ועכשיו אותו דבר את אמרת. עכשיו, את לא יכול להיות, אני לא עושה נגדו שם, אבל זה לא יכול להיות, שאת תשבי פה ותשימי ותשתיחי כזה רפש ביועץ המשפטי של המועצה ותגידי שהוא נותן חוות דעת לפי מה שאני רוצה. זה לא הגון. ההפך, הוא הצדיק את האמירה שלי שלא... ההפך, הוא אמר שאני צודק, פעלתם בתום לב. אתה אומר פה דברים ואני רוצה להתייחס אליהם. אם כבר העלית את העניין של הבת שלי, הייתה פנייה אליך כעמותת ספיישל אולימפיקס, שגם אחותך נמצאת שם, ובבקשה לתרומה. הסיבה שהוא אמר, זה לא בגלל שאני חברת מועצה, אלא בגלל שאין פה קריטריונים שמדברים על ספורטאים שיוצאים לתחרויות שהם בסוגם הצטיינות, אין בוועדה שיושבת ומחליטה מה הם הקריטריונים. זה לא קשור לעובדה שאני חברת מועצה. את ביקשת תרומה לספיישל אולימפיק, לעמותה שנקראת ספיישל אולימפיק. והסביר לך היועץ המשפטי שהעמותות שאינן פעילות בתוך כפר תבור לא יכולות לקבל תרומה. ואתה כתבת שאם אני ואני אמרתי לך שאני מוכן, אמרתי לך שנהוג בכפר תבור לתת לספורטאי מצטיין 1,000 שקל, וגם הבת שלך תיכנס בקטגוריה הזאת ותקבל 1,000 שקל. ככה אמרתי לך, כמו שבזמנו את ביקשת 700 שקל נוספים, אמרת, הבת שלך נסעה בנסיעה לפולין, ואז היא לא נסעה במסגרת, ביקשת 700, השארנו לך 700, כמו שהילדה כשייכת קיבלת כפר תבור ומגיע לך. אחרי זה ביקשת למלווה, וקיבלת כסף למלווה, ובסוף מסתבר שהמלווה לא נסעה. נכון, כן. אז החזרת את הכסף. בסדר. אני ידעתי שהיא יושבת כאן רק בשביל לדאוג לבת שלך. אז בואי אני נשים לא דברים. יושבת פה רק בשביל לדאוג לבת שלי. ככה זה נשמע. ככה את רוצה לשמוע את זה. אני יושבת פה לדאוג לבת שלי ועוד 75 ילדים שכמותה. שנמצאים פה בכפר ולא גם משהו. בוועדות השמה, ואני יושבת פה שלא לא נתן על כולנו. זה מה שאומרת. אף אחד לא אומר היא להם אומרת שאמא שבאה אל לחינוך. תשקר, אף אחד לא אומר להם שהם נטל. סליחה. אמרו להם שהם יקרים. יראו להם טבלה שמראה להם. חבר המועצה. למה אתה אומר את זה? חבר המועצה אמר פה בישיבה, חבר המועצה של החבר שלי, יכול להיות בגללם אין כסף לבת שלי. מה זה אומר? מה זה אומר? לא אמר להשתמש. אז הוא אמר, מנהל נכון החינוך אומרת לי מה שאומר שהבת שלה יקרה לו מדי. מסורת, אין לי דבר. מי בעד לאשר את דוח המבקר? אני שאלתי מספר מי שאלות. נגד? אני לא עונה לך לשאלה. את לא מבינה שאני לא עונה לך לשאלה? אל תענה. נו, אז אין שאלה. אז אוקיי. מי נגד? מי נמנע? הנמנע? נמנע. את? לא. מסרבת להצביע. תודה רבה, ישיבה נעולה.